גייגו! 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 גייגו שלי! גייגו! גייגו שלי! אתה בבית! אתה בבית! אתה בבית! אתה בבית! זהו, זה נגמר. נגמר. כמה חלמנו על הרגע הזה. אלוהים. תודה אלוהים, תודה. אלוהים, תודה. תודה. זהו, זה נגמר, זהו, זה מאחורינו. זה מאחורינו, זה מאחורינו. אני מטורפת עליך! אני חולה עליך, אני חולה! יואו, אני כל כך אוהבת אותך! שנתיים. שנתיים בשבוע, כל יום. חזר הביתה! יש! יש! חזרתי הביתה. יש! יש!